היי, שלום. אני מקווה שאתם שומעים אותי. צחי דיכנר שוב. פעם אני נמצא על שובר הגלים בחוף הים שבשבי ציון. הייתי חייב קצת ללכת לים, לטבול, ועד שהגעתי לפה, יצאתי בצהריים מוקדמים, ועכשיו בערך השעה 7 בערב. כל כך הרבה פעמים יצא לי לצאת ולעצור בכל מיני מקומות ולדבר עם כל מיני אנשים עד שהגעתי לפה. פה לשבקס למכונית החדשה שלי, כן, יש אחת כזאת, ואמרתי שאני אעשה את הפתיחה עם המסר להיום פה. זה המזג אוויר והתדר האנרגטי שיש היום. אתם רואים את הגלים שיש מאחורה? שומעים אותם? וואו, איזו עוצמה. אז זה מה שקורה גם בשבוע הקרוב, איך אני מרגיש. להיות הרבה דברים מאוד מאוד סוערים. מעבר לזה שאנחנו במרכז, כל המצלמה זזה ככה מהרוח. מעבר לזה שאנחנו במרכז, אני מדבר במרכז שלנו, אנחנו גודלים, אנחנו מבחינה אנרגטית גודלים, אבל יש איזה משהו שקורה לנו לשיתוף פעולה אחד עם השני, ובואו נראה מה הקלפים יגידו היום, בסדר? בגלל הרוח, שנייה, אני כבר חוזר. איזה קלף. דווקא הקלף של תחיית המתים. מעניין למה. נמצא פה, ויש הרבה אנשים שמסתכלים מסביב. לא יהיה קצת מביך איפשהו, אבל בסדר. פתיחה עם ארבעה קלפים, מסר להיום, להשבוע. אני מקווה שזה לא מפריע לכם ההתנגדות של המצלמה. תרגישו כמו על ספינה, בים. איזה קטע, איזה צירוף מקרים. אני לא אפתח את הקלפים פה על הרצפה בגלל תנאים, אבל מה שכן אני אעשה, אני אחצה כמו שצריך. יופי, ואני אוציא קלף קלף ונדבר עליו. אז ארבעה קלפים בסדר שיוצא, נדבר אותו דבר. בוא נראה מה הקלף הראשון. הוא קלף המיזוג. אני חושב שאתם רואים טוב. המלאך, יש עליו את שם ההוויה על המרכז שלו. מה זה אומר? קלף המיזוג, תראו שיש לו רגל אחת שנמצאת בתוך המים, רגל אחת על היבשה, והוא ממזג מים בין שני כלים. מה כתוב? יש לך יכולת מלאכית לאזן ולגשר בין ניגודים, להשכין שלום ולפייס בין יריבים. אתה נמצא בהרמוניה עם עצמך והסביבה. הקלף עוצמתי מאוד, הוא מהקלף, הוא מהארקנה הגדולה, והוא מדבר על השכנת שלום, על מיזוג בניגודים, על יצירת הרמוניה, ויש לנו את היכולת. זה בעצם הנושא. כל כך קשור למה שקורה היום, נשים אותו רגע בצד. קלף הבא. שני מטות. אמצע שלב. אוקיי. רואים פה, זה בעצם סוחר שהוציא את האוניות שלו, סיים את השלב של הכנת האוניות, הוציא אותם למרחקים, ועכשיו הוא מחכה שהאוניות יחזרו. הוא סיים את השלב של ההמתנה, ועכשיו זה השלב החדש של הגעת האוניות וקטיפת הפירות. בוא נראה מה כתוב. אתה נמצא באמצע שלב, יש מאחוריך הישגים, ו...
וכעת הזמן לעצור כדי לבדוק את המשך דרכך ולהציב יעדים ומטרות חדשות לעתיד. זה הקלף השני. ים סוער היום, קלף שלישי. וואו, הכהנת הגדולה. בדיחות, יש אנשים שאומרים שברגע שיוצא הקלף הזה, תסגור, תגיד אוקיי, כל כך מיסטי וכל כך חוסר ודאות לגבי מה קורה, שפשוט תקפל את הפתיחה ותמשיך בדרכך. רואים אותי טוב בכלל? אבל מה? מה כתוב? אין תשובה לשאלתך כרגע. מכיוון שהדברים עדיין אינם בהירים וגלויים, אינטואיציה יכולת לעסוק במיסטיקה וידיעת הנסתר. וקלף אחרון. דגים. מזל דגים, נסיך הגביעים. התחדשות רגשית ורוחנית, רומנטיקה, הקרבה עצמית, יצירתיות, אינטואיציה. תאריך חודש מרץ. אז אם אנחנו לוקחים את כל הדברים האלה, את כל הקלפים שיצאו לנו, רוצים לבנות מהם איזשהו סיפור. אני עדיין מקווה שרואים משהו, ואם לא, בסדר, גם דמויות, תגישו איך זה להיות בן אדם שיש לו קשיים בראייה. אז מה שאפשר לבנות מהסיפור הזה זה דבר כזה. זה מאוד מאוד ברור, כן? יש לנו את היכולת להשכין שלום ולעבוד על מיזוג בין ניגודים והרמוניה. אנחנו נמצאים כרגע בדיוק באמצע שלב, בהתחלת שלב חדש בעניין הזה. יש מאחורינו הישגים, ומדובר פה על הישגים דווקא בתחום המיסטי, בתחום הנסתר, בדברים שהם לא ברורים. אז צריך לקחת ולחבק את שני הדברים האלה בידיים פתוחות. זאת אומרת, לקחת את העניין הזה של דברים שכרגע מתנהלים בצורה מעורבלת וסודית, אבל היא מאוד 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 עוצמתית, וזה קשור בעניינים של רגשיות והתחדשות רגשית ואינטואיציה. כל הקלפים פה מדברים על עניין של מיסטיקה, על עניין של אנרגיות חזקות שקשורות על מיזוג. אם הייתי רוצה להעביר איזשהו מסר ככה שעולה לי מתוך העניין הזה, זה שבתקופה הקרובה אנחנו הולכים להיות במרכז העניינים בתחום הזה של השכנת שלום ושל יצירת מיזוג ועזרה אפילו לאחרים. למרות שאנחנו נהיה במרכז העניינים, אנחנו קרואים לקחת את האנרגיה הזאת ולעשות איתה משהו שהוא לטובת הכלל, לקחת את כל העוצמה של הגדילה שקורית לנו בזמן האחרון, לקחת את זה ולעזור אפילו לאחרים, לקחת אותם איתנו אל המקום שבו אנחנו נמצאים, להשתמש בכל העוצמות האלה שיש לנו לטובת הכלל, להתחדשות רגשית של כולנו. הכהנת הגדולה גם מסמנת את זה שקורים דברים שהם מאחורי הקלעים, שהם נסתרים. צריך גם לקחת את זה בחשבון. אז בוא ניקח את כל המתנות האלה שיש לנו ונשתמש בהם להגדרה של עצמנו, אבל לא מבחינה אגואיסטית, אלא את זה שאנחנו אומרים אלה שחזקים לא מורידים את אלה שלמטה, אלא מושיטים יד ועוזרים לאלה שלמטה להתרומם לכיוון שלהם. זה מה שאנחנו מומלצים לעשות. ציי שבוע של אהבה, של שלווה, של שלום, שכולם ייצאו בשלום ויחזרו בשלום. אני מקווה שהסרטון הזה יוצא ברור, כי אני רואה את עצמי מורפל ברקע. ופה, עם השמש השוקעת והחוף והשובר הגלים, שנהיה השובר גלים של הסערה ונחצוץ בין הסערה לבין אלה שצריכים את העזרה שלנו. שנהיה המגדלי אור שמאירים את האור לאלה שנבוכים בממשות האבסורדית. נהיה, שיש את הערפל, אנחנו נהיה האור שם שמוטט לכולם לאן להגיע. בואו אחריי, בואו לפה, בואו לפה. תודה רבה, המסדה, שפע ברכות של אהבה ושלווה ושלום לכולנו. ביי. טוב, כרגיל אני רוצה להראות לכם קצת מסביב, איך זה נראה המקום.
ראש. קפוץ על הראש! קפוץ ככה! ראש? כן, ראש. ככה יפה, ככה יותר יפה, ככה יותר יפה. Thank you.